פיגמנטציה היא אחת מבעיות העור האסתטיות שמאוד מעסיקות אותנו. היא כל כך שכיחה וכל כך מציקה לנו במראה. אז היום נדבר על כמה דברים שפחות עולים בשיח על פיגמנטציה, אבל מאוד חשוב שנבין אותם לרגל קבלת הדוקטורט שלה לאחרונה. תספר לנו דוקטור, לא פחות ולא יותר, רונית שגב בפינת מדע עור. כמה פרטים מעניינים ומסקרנים על העברת כתמים. ברוכה הבאה, דוקטור, איזה כיף, העניינים, בשעה טובה. איזה כיף להתחיל תוכנית חדשה. נכון. אז קודם כל, ברכות ומזל טוב לקבלת דוקטורט בביולוגיה, נכון? שזה גם קשור איכשהו לטיפול בפיגמנטציה, נכון? לגמרי. בואי תספרי לנו איך. תראה, העבודה שלי עסקה במרכיבים ששולטים על ייצור הפיגמנט בעור. איך אנחנו מפחיתים את ייצור פיגמנט המלנין בעור, כי הוא בעצם אחראי לכתמים שלנו. אז אנחנו רוצים לדעת מה עושים איתו. אז העליתי, האמת, בעבודה שלי שאלות שהן פחות שכיחות ודברים שבקושי מדברים עליהם, אבל אני הבאתי את המדע ואת השטח, ובשטח אני מנוסה עם אלפי מטפלים שליוויתי את הטיפול בהם, ויש דברים שאתה מבין על פיגמנטציה, רק שאתה באמת מלווה ולומד ומשווה וחוקר ומתעמק, ונחשף להיבטים של פיגמנטציה שהם אולי לא נחקרו, אבל הם סופר חשובים באמת בלהתאים את הטיפול הנכון, כי זה מורכב. פיגמנטציה זה מורכב. הרבה גורמים ישפיעו על הטיפול בסוף הכי נכון, שיתאים לכל אחד. את יכולה לשתף אותנו בקצרה בכמה נקודות שיכולות להיות גם פרקטיות עבורנו? כן, בטח. אז למשל, התאמת מרכיבים פעילים לגוון העור, שזה משהו שפחות נחקר, ממש בקושי נחקר במדע. בשטח כבר אנחנו יותר דווקא מבינים את זה. אנחנו רואים בשטח שאנשים קיים מגיבים למרכיבים שונה מאנשים בהירים. אז, וזה דווקא מעניין, כי יש המון מחקרים קראתי כדי לכתוב את מה שכתבתי, ולמשל קחו מחקר שבמקרה בחרו אוכלוסייה של קהי עור בתור נבדקים, לא בשביל לבדוק התאמה לגוון. ובדקו ונתנו פורמולה מסוימת, והתוצאות היו בינוניות מינוס. עכשיו, כשאתה קורא את זה, אתה יכול להסביר את התוצאה הבינונית הזאת עם מרכיבים שלא התאימו לגוון, כי מחקרים אחרים לא קשורים, שעשו על אנשים בהירים, עם אותה פורמולה הגיעו לתוצאות טובות. אז מי אשם פה? הפורמולה לא, היא יכולה להיות טובה, תלוי למי. אז איזה מרכיבים לדוגמה אנחנו מדברים? זה יכול לקרות למשל ברטינול, והנגזרות השונות שלו. שאנשים קיים יכולים לקבל רטינול, אבל תלוי עד איזה ריכוז. מריכוז מסוים, זה יכול לגרות או להפריע לקבלת תוצאות, אפילו לקלקל את התוצאות. כלומר, לא רק שלא קיבלנו תוצאה, זה יכול אפילו להחמיר פיגמנטציה. קורה גם בחומצה גליקולית, שכולנו מכירים שחרות היופי. אותו דבר יכול לעכב קבלת תוצאות, או אפילו להחמיר פיגמנטציה. אז זה משהו שדווקא בשטח הרבה מטפלים כן מכירים וכן מיישמים אותו. הבנתי. אז תגידי, קודם כל זה מאוד מעניין, אני לא ידעתי אפילו. ראית את זה בעוד שיטות טיפול בפיגמנטציה? כן, למשל בטכנולוגיות, שבהרבה קליניקות של רופאים וקוסמטיקאיות יש טכנולוגיות IPL, לייזר, נכון? ושוב, המחקרים בקושי באמת יודעים להגיד למי מתאימה כל טכנולוגיה, איזה כן, אבל בשטח אנחנו יותר מתקדמים ויותר הבנו את זה. אז למשל, בואו ניקח IPL. IPL זה Intense Pulse Light. הבזקי עור מהירים, זה עור שיוצא מהידית, נבלע בכתם סלקטיבית, ודי מהר מבעיר אותו, נשמע טוב, נכון? אבל IPL, כשהולכים לאוכלוסייה כהת עור, אז צריך מאוד לשלוט בעוצמות ובמאפייני הטיפול, כדי לא להזיק לעור הכהה. יש משהו יותר חשוב. ה-IPL הזה לא מתאים לכל סוג פיגמנטציה, הוא מתאים למשל מאוד לפיגמנטציה סולרית. סולרית זה מהשמש. לפיגמנטציית גיל, כתמי גיל, מצוין, מעולה. פיגמנטציה הורמונלית, זה לא רק פחות, זה יכול להחמיר פיגמנטציה הורמונלית. אתה רואה, בשטח אנחנו רואים את זה. נכון, בשטח אנחנו יודעים מה. או פיגמנטציה פוסט-סטרס, אותו דבר, זה יכול להחמיר אותה. אז אתה יודע, מטפלים קונים מכשיר ב-100-200 אלף שקל, והם חושבים שזה יכול לפתור להם את כל סוגי הפיגמנטציה. כמו שאומר הפתגם, אם יש לך בעיית פטיש, נדמה לך שכל הבעיות הן מסמר. אז זהו, שפיגמנטציה זה לא תמיד מסמר. נכון, נכון. ואי אפשר לפתור איתה, ואי אפשר לפתור עם IPL את כל הבעיות, ופיגמנטציה היא מורכבת. אין פתרונות קסמים, אין ערכה אחת שמתאימה לכולם. דוקטור רונית שגב, תודה רבה על המידע המרתק והמעשיר. זה תמיד כיף ללמוד על מורכבויות, ובכלל אם זה פיגמנטציה. תודה רבה וברכות. תודה.